שלום וברכה, אני ממש מתרגשת להיות כאן. זאת פעם ראשונה שאני מקליטה פודקאסט למבוגרים, יש לי פודקאסט עם סיפורי ילדים שהמצאתי, מוזמנים להאזין. אז זה הפודקאסט הראשון שאני מדברת בו בצורה רצינית על חינוך ושיווק. הפודקאסט ליזמות ועסקים שמחבר בין עולם החינוך לעולם השיווק. שלום, אני הודיה, אמא לשניים, אשת חינוך ושחקנית, וממש לאחרונה אני גם אשת שיווק. יש לי עסק לליווי בצילום לסושיאל לבעלי עסקים. אני עוזרת לבעלי עסקים להצטלם, להעלות תוכן, לבדל את עצמם, לכתוב תסריטים מעולים ולהתנהל בכל העולם הזה של אינסטגרם בצורה מקצועית שמניבה להם כסף. בחרתי להקליט פודקאסט בנושא הקשרים שיש בין חינוך לשיווק, שאלו שניים מתוך שלל העולמות הרבים שמעניינים אותי. יש לי חזון להכניס למערכת החינוך את עולם היזמות והעסקים, או לחלופין לחכות איזה שנה-שנתיים שמערכת החינוך כמו שהיא עכשיו תקרוס לתוך עצמה כמו חור שחור, וליצור מערכת חדשה שמתאימה לדור שלנו, שבה החינוך ליזמות ועסקים הם אבן יסודית אם לא לב ליבו של החינוך. והנה אנחנו מתחילים. לנקות את הטיטול, להחליף את הטיטול. אז אני שמעתי פעם מאיזה איש חינוך בשם יגאל שוורץ את המשפט הבא: בשביל להיות מחנך בכיתה צריך להסכים להחליף טיטול לתלמידים שלנו. אז לא מדובר פה באיזה משהו ווירדי או חולני. מה הכוונה? בשביל להיות מחנך צריך להסכים לעשות דברים שהם לא נעימים, לעבור דרך הרגעים והשלבים המסריחים שכולם היו רוצים באופן טבעי להימנע מהם. זאת על מנת לנקות, לטפח ולהצמיח את התלמידים שלנו. כלומר, לאיש החינוך צריכה להיות הסכמה פנימית לעבור עם התלמידים שלו דרך שהיא לא תמיד אסתטית. וזה בדיוק מה שאני חושבת על כל עולם השיווק, גם בצורתו הישנה ובעיקר בסושיאל. יש בזה משהו שאנשים כל כך נרתעים ממנו. כמו כל דבר חדש שבא לעולם, דבר ראשון אנשים חושדים ויש בזה היגיון. אנשים נרתעים מסושיאל, נרתעים מלומר שהם מוכרים משהו, נרתעים מכל הסחף הזה, שתכלס הוא כבר לא כל כך חדש, אבל נניח לזה כרגע. אני באה להציע שאולי הדבר הזה שנקרא שיווק בדיגיטל, הוא לא רע או טוב, הוא ניטרלי. ואנחנו יכולים לבחור באיזה אנרגיה אנחנו טוענים את מה שאנחנו עושים בו. אני טוענת שבשביל לשווק צריך שתהיה הסכמה פנימית של איש השיווק לעבור דרך רגעים ומצבים שהם לא אסתטיים וזוהרים, לא נעימים, לא מצטלמים יפה. כן, גם את זה צריך לעבור, גם לא מצטלמים יפה, כדי להבין איך לדבר על הקהל שלך, להבין מי אתה ומה אתה כבעל עסק, ובשביל אשכרה להצליח להוציא את המילים של המחירה בזמן המחירה. מה זה מילים מחירתיות, מה זה מחירה, נדבר על זה עוד הרבה בהמשך הפרקים. אז, מה אלו הרגעים הלא אסתטיים בשיווק שצריך לעבור דרכם? אצל כל אחד מן הסתם זה טיפה שונה, ואתם ממש מוזמנים להגיב לי פה בתגובות מה הם הרגעים האלה עבורכם. אצלי, ואני מאמינה שאני לא היחידה, זה רגעים של אחד, צרצרים. הקיץ של אביה, פרסום סטורים, הנעה לפעולה, ואף אחד לא הונע לפעולה. צפיות נמוכות, אנשים שמסירים עוקב, כאלה רגעים. ובתוך ואחרי הרגעים האלה, להמשיך לדבוק במטרה, לנסות שוב, להחליף את הטיטול. 2. רגעים שהאנשים הכי קרובים אליי לא בדיוק מבינים מה אני עושה ומה באמת הערך שלי, פשוט כי אני בתחילת הדרך, והם מכירים את מי שהייתי עד עכשיו. הם לא יכולים לראות עדיין את מה שאני רואה בתודעה שלי שהתפתחה, ולכן מתייחסים אליי קצת כמו מי שהייתי בעבר. לא משנה שהעבר הזה יכול להיות שבוע שעבר. אם אתם עשיתם קפיצה תודעתית בשבוע הזה, אתם כבר בעולם אחר לגמרי, והם עדיין מסתכלים עליכם כמו מה שהייתם בעבר. אז להתגבר על זה, להחליף את הטיטול ולהמשיך הלאה. 3.
הסכמה תודעתית להיות בתנועה גם לפני שאני מושלמת, ולתקן תוך כדי תנועה. אני כל הזמן יוצרת לעצמי סרטונים, כי אני מלווה בצילום לסושיאל, אז אני עושה את זה גם לעצמי. וזה להתמודד כל הזמן עם המצלמה ועם הביקורת העצמית שמורידה. מעבר לזה, זה להיות מסוגלת מתוך כל זה, מתוך הקולות המורידים בראש, לבוא ולומר לקהל שלי, יש לי משהו טוב לתת, שכנראה אין לכם. זה לא מוריד את החסרונות ואת הבעיות שלי, זה אומר בדיוק את מה שזה אומר. בתחום השיווק והסושיאל יש לי מלא ערך לתת לכם, ויש לכם מה להרוויח מזה, זה לא בא להתווכח עם העובדה שאני לא מושלמת, זה פשוט ככה. אני חושבת שרק ככה אפשר לנוע, אי אפשר לחכות לתחושה שאני מושלמת, ככה אני אמות לפני שאני אזוז בכלל. אז מה אני עושה עם כל זה? אני מסכימה לשים את כל השכלי לרגע על איזה ספה נוחה בצד, כמו שבסרט הכל בראש, לוקחים את חרדה, מניחים אותה על כיסא נוח, ואומרים לה, שבי, תהני, אנחנו נמשיך פה. אז משהו כזה, לקחת את כל השכלי, להרגיע אותו, להושיב אותו, להגיד לו, תכף נתייחס אליך, אתה הכל טוב, חמוד שלי, ולהמשיך בענייניי, להתקלח, להתאפר, להתלבש, לפתוח מצלמה, ולהתאים באנרגיה. אז אלו הרגעים של להסכים להחליף טיטול עבורי. אני ממש אשמח לשמוע בתגובות, מה הם הרגעים האלה עבורכם, אם זה בשיווק ואם זה בחינוך. הנושא השני שלנו להיום נקרא לחנך את הקהל שלי. אני שמעתי לא מעט אנשי שיווק שאני לומדת מהם, שמשתמשים במושג הזה לחנך את הקהל שלי. וזה לא סתם המילה הזאת לחנך בתחום של שיווק. בשיווק אנחנו כל הזמן מול הקהל שלנו, והפידבק הוא מהיר ואכזרי. ממש כמו בחינוך. וממש כמו בחינוך, אם יש לי רעיון שאני רוצה להעביר, והקהל לא איתי, אני חייבת להמשיך ולהתמיד, לדבוק ברעיון ובמטרה שלשמה התכנסתי, ולמצוא את הדרך להגיע אל הקהל שלי. בשני המקרים, בשיווק ובחינוך, אם אני לא אגיע לקהל שלי, לא השגתי את המטרה. וזה פשוט לא משנה כמה יפה הרעיון שלי, כמה אני מדברת גבוה, כמה ערך יש למילים שלי. אני חייבת להבין את השפה של הקהל שלי, את הצורך שלו, את הסיבה שלשמה באתי, לתת להם את מה שאני נותנת להם. וכמובן הרגעים הכי מאושרים בשיווק ובחינוך, הם הרגעים שבהם הקהל נושא אלינו עיניים. פתאום נוצר אצל התלמיד עניין, פתאום תפסתי את תשומת הלב של הלקוח, הצלחתי לחדש לו, הוא שואל אותי שאלה שמובילה לעוד שאלה, הערך שלי בעיניו עולה, הסמכות עולה, ובסוף הוא גם קונה. הקנייה היא שינוי של הדרך, בה אותו אדם הלך עד עכשיו, בין אם מדובר בתלמיד ובין אם מדובר בלקוח. עד עכשיו התלמיד חשב בדרך מסוימת, התנהג בצורה מסוימת, עד עכשיו הלקוח לא הכיר אותי ואת השירות שלי, והסתדר נפלא בחיים עם הבעיה שלו, וכשהצלחתי ליצור עניין וסמכות, משהו משתנה בדרך שלו, בתפיסה שלו. הוא משלם או כסף, או אנרגיה, או זמן, ומשהו בו השתנה. כשתלמידים משלמים, הם משלמים בזמן ובאנרגיה. נכון, הם לא משלמים למורה בכסף. לכן אצלם ההטמעה של החומר היא הרבה יותר עמוקה. כי זמן ואנרגיה, הערך שלהם בשביל הישות שאנחנו, הם יותר מכסף. וזה גם בגלל שהמוח של תלמידים בבית ספר הוא יותר צעיר וגמיש. לקוחות משלמים בדרך כלל בעיקר בכסף, ולכן אם המוצר שלכם הוא ליווי, כדי שהשינוי של הלקוח יהיה עמוק ומבוסס, הוא צריך בתהליך לשלם גם בזמן ובאנרגיה. אם הם פשוט קנו מכם תיק, כמובן שהסיפור שונה, אבל אם המוצר שלכם הוא קצת מעבר לזה, וקשור ללמידה של כלי חדש, או שינוי כלשהו בחיים, תחשבו איך הלקוחות מכניסים לסיפור גם את הזמן והאנרגיה שלהם בצורה אידיאלית, כדי שהשינוי יוטמע ותצליחו. הנושא השלישי שלנו הוא עקביות ואמון.
כיום מדובר על כך ש80% מהקונים יבצעו רכישה בין המגע החמישי למגע ה-12 עם המוכר. כלומר, שבן אדם צריך להיחשף אליכם ולמה שאתם מוכרים בין 5 ל-12 פעמים, עד שהוא בכלל יקנה את הפעם הראשונה. והיום גם מדברים על מספרים אפילו יותר גבוהים, משהו כמו המפגש ה-20 עם המוכר. בכל אופן, הנתונים האלה מצביעים על צורך בעקביות וביציבות מצד המוכר, בכל הדרך השיווקית שלו, עד שלקוחות יהיו מוכנים לשים את הכסף שלהם. כי מה העקביות בונה? היא בונה אמון, היא בונה ביטחון, וזה מה שלקוחות וגם תלמידים צריכים. אז המסר שלי אליכם הוא לא להתייאש חברים. אם יש לכם משהו טוב, פשוט תתמידו. כמובן שההתמדה זה אך ורק בדרכים יצירתיות. אוי ואבוי, אם תחזרו שוב ושוב על אותה פעולה, אם היא לא מניבה תוצאות טובות, ותצפו לתוצאות אחרות. כי ככה אתם פשוט עונים על ההגדרה משוגעים לפי יקירנו אלברט איינשטיין. לסיכום, אנחנו מתקרבים לסיום הפרק הראשון בפודקאסט חינוך לשיווק. בפרק דיברנו על 1. להסכים להחליף טיטול בדרך שלנו כאנשי חינוך ושיווק, ולעבור בתוך רגעים לא אסתטיים בדרך להצלחה. 2. לחנך את הקהל שלי. הצלחה בשיווק/חינוך, פירושה היכולת ליצור שינוי בנתיב בו מי שנמצא מולי הולך. לגרום לו לבחור במסלול חדש, לעשות פעולה, להיות אקטיבי, לחשוב בצורה חדשה. זה לבד כבר גאולה גדולה. בהנחה שכמובן שהתוכן והשירות שאתם נותנים כבעלי עסקים /מורים, הוא באמת בעל ערך חיובי לעולם ולא להפך. אז לכו מהר לבדוק אם זה אכן המצב. 3. להישאר עקביים ויציבים. להמשיך להאמין במוצר ובעשייה שלנו, ולהמשיך ליצור קשר עם הקהל שלנו, לקוחות או תלמידים. לא משנה איך הוא מתנהג, כי רק ככה בונים אמון אצל הקהל שלנו, ורק עם אמון הולכים למכולת, וגם עם כסף. אז תודה רבה שהייתם כאן איתי, אני הייתי הודיה הראל, אוהבת אתכם מאוד, תכתבו לי בתגובות מה חשבתם, ומה עוד מעניין אתכם בתחום הזה של חינוך ושיווק. לי יש רעיונות משלי, אבל אני אשמח גם את הרעיונות שלכם לשמוע. ביי ביי, נתראה בפרקים הבאים.